ואתה מרים אותי גבוה, לא משנה מה שהיה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ למטה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ. ברוכים הבאים ללקראת שבת, תוכנית שכל מטרתה היא לברך אתכם לפני השבת, שיהיה שבת של מנוחה באדון. איתי כאן שוב סשה וליליאן גרנובסקי, יועצים לזוגיות, הורות ומשפחה, ואשתי ליאל, הוא הצטרף אלינו אח יקר, צוריאל. תודה שאתה איתנו. שעכשיו חזר ממילואים, אבא לשישה. שבעה עכשיו. אחד בדרך. וואי, ברכות, צוריאל. איזה קול. 8 ילדים, זה וואו. וואו. ומנהיג בגוף, ואנחנו ממש שמחים שאתה כאן איתנו. אנחנו נשמע קטע מוזיקלי ונחזור. בך אמצע תקווה, אתה חזק גם בסערה, כשהכל בוער סביבי, נפתח בך, אתה מרים אותי, רק בך אמצע תקווה, אתה חזק גם בסערה, וכשהכל בוער סביבי, אני אפתח בך, אתה מרים אותי, אתה מרים אותי גבוה, מעל כל הקשיים, אני סמוך ובטוח, בזרועותיך אלוהים, אתה מרים אותי גבוה, לא משנה מה שהיה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ למטה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ למטרה. רק בך אמצע תקווה, אתה חזק גם בסלע, וכשהכל בוער סביבי, אני אפתח בך, אתה מרים אותי, אתה מרים אותי גבוה, מעל כל הקשיים, אני סמוך ובטוח, בזרועותיך אלוהים, אתה מרים אותי גבוה, לא משנה מה שהיה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ למטרה, ואתה מרים אותי גבוה, מעל כל הקשיים, אני סמוך ובטוח, בזרועותיך אלוהים, ואתה מרים אותי גבוה, לא משנה מה שהיה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ למטה, הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ. אני רץ למטה.
צוריאל, טוב שאתה איתנו. אנחנו מאוד התחברנו לנושא, כשאתה ניסחת אותו, מה היית כן רוצה לשתף איתנו, ואמרת ככה, מקום של הגיל, ניסיון וביטחון באלוהים, בתוך העשייה הצבאית שאינה פשוטה, ועשויה לערער אותנו כבני אדם. אז מאוד התחברנו לפרספקטיבה של ציר הזמן לחיים של בן אדם. כי בהרבה מקרים אנחנו מקשרים את עצמנו לנקודה של זמן הזה, ומסתכלים על המצב מנקודה של הזמן הזה או הגיל הזה, ולתת את הפרספקטיבה, כי אנחנו כבני אדם עוברים מעונה לעונה, וטוב לנו לדעת מה בכל עונה צפוי לקרוא, מה זה בסדר, על מה לשים לב, מה המטלות של העונה, וגם להסתכל הלאה, לראות מה אם כן אלוהים יאפשר לנו לעבור לעונה הבאה, מה חשוב שם ומי נמצא שם. בגיל הצעיר אנחנו רוצים נורא בדילוגים לעבור אל טופ ההר, כי מי ששם על הטופ, שהם בני 40, 45, 50, הם אנשים שהשיגו דברים, שהם עם קריסמה, שהם דברים שהם הגיעו אליהם, מדברים אלינו, משפיעים אלינו, ואנחנו רוצים, במיוחד בגיל 20 עד 30, זה העונה שכל הזמן שואפים, ומקבלים השראה מאלה שנראה לנו על טופ ההר, ורוצים להיות שם בדילוגים. להיות שם כבר, עם משימה, עם בגרות, עם ניסיון. כשאתה על טופ בגיל 50, אתה לא כל כך בדילוגים רוצה לרדת מההר, כי מה שאתה רואה מלפניך לא תמיד נותן את ההשראה, דווקא מפחיד, ואז דווקא אנשים שם עושים את הבלמים, ולפעמים הולכים בירידה מההר, עם הגף אפילו, כי ככה זה נותן לי הרגשה שאני עדיין צעיר, אני עדיין יכול, פוצעים את הגוף, אם משחקים בכדורגל או בזה, בידע שאני עדיין בן 20, אז פרספקטיבה של עונות בחיים, הוא לא ביומיומי במחשבות של האנשים, צריך לעצור לזה, לחשוב, לתת התרעננות מסוימת, אבל זה כל כך חשוב, כל כך חשוב להבין שדרך עם אלוהים היא בטיפוס או בהליכה מעונה לעונה, ומה שאתה עושה בעונה הזה מאוד ישפיע על העונה שלפניך. אז לכן זה מאוד התחבר לאיך שאנחנו מסתכלים, ואנחנו מאוד רוצים לשמוע של הסיפור מאוקטובר 7 ועד שהשתחררת מעיניים שבן אדם שיש לו ניסיון, שיש לו חוכמת החיים, ואני אעצור אותך באמצע הסיפור, כי אני יודעת את הסיפור כי סיפרת לנו, אז בחלק הראשון, אחרי חלק הראשון, אני אעצור ואני אביא כמה שאלות שנוכל לדון פה סביב השולחן, על הנקודה שסיפרת עד אז, ואז נמשיך הלאה. בסדר גמור. שמח להיות פה, דבר ראשון. כן, תודה. ושמח, אם זה מועיל למישהו, אז כמובן. וכמו שאמרת, כשבעצם חשבנו על הנושא הזה, אז יש הרבה צורות שאפשר להסתכל על כל הלחימה הזאת, כל אחד ובכלל, כל הסיטואציה. זה מרמת לוחמים לרמת אנשים שמסביב, לרמת מי שבבית, יש פה המון המון מעגלים. אני בנושא הזה של הלחימה עצמה, לא חשבתי שאני אלחם עוד. זאת אומרת, הייתי לוחם מגיל 18, התגייסתי לצה"ל, הייתי בעצם ביחידה לוחמת, ועד גיל 42 הייתי בצוות פעיל של לוחמים. ואני עכשיו בן 46, אז 4 שנים מאז איך אומרים, שסיימתי פורמלית את החלק המבצעי שלי, הצוות שלי השתחרר מצה"ל, ואני המשכתי ביחידה בתפקיד אחר, שהוא לא מבצעי יותר. אני נמצא שם. אז מבחינתי, כשאני רואה עכשיו את כל המצב, לא הלחימה, אבל ב4 שנים האחרונות, שיש מבצעים, שיש פה, שיש שם, זה כבר לא אני. אני כבר לא שייך לדבר הזה. יש אחרים שזה התפקיד שלהם, החלק שלהם. אין לי
רצון להיות שם, אני לא מתגעגע למצב, זהו, אני סיימתי עם התפקיד והפרק הזה, ופה ב7 לאוקטובר בעצם פתאום נוצרה מציאות חדשה, גם לא תכננתי למצוא את עצמי בתוך 100 ימים, הייתי 100 ימים עגולים במילואים, אז לא חשבתי, כמובן, אף אחד לא חשב, אבל גם לא ראיתי את עצמי, אף אחד לא הבין בהתחלה מה קורה, מיד, אבל כמו שכולנו ראינו, בעצם היום שבת הזה היה יום דרמטי, אוקיי? אני כמנהל המלון פה ביישוב, אז כשהתחילו האזעקות בבוקר, רצתי למעלה. זה הדבר הראשון שעשיתי, רצתי למעלה למלון, כדי לפתוח את כל המקלטים, ולהוציא את כל האורחים מהחדרים למקלטים. מזה זה התחיל, בעצם כל הסיטואציה. והייתי בשעות הראשונות שמה, למעלה במלון, כשגם מי שזוכר, היה צריך להחליט האם מקיימים קהילה, כן או לא, באותה שבת. ובהתחלה יצאתי עם איזו הודעה לקהילה שאולי, ובסוף עדיין לא היה ברור, בסוף החלטתי שלא נעשה את המפגש הקהילתי, מהחשש של התכנסות של באמת טילים שנורים, כי נורו לכאן. בזמן שהייתי למעלה במלון, הייתה פגיעה פה לידינו, ראיתי את העשן, זאת אומרת, בוואדי ממש היה, אני לא יודע אם זה היה מכיפת ברזל חתיכה שנפלה, או טיל שנפל, אבל בכל מקרה, היה פה קרוב אלינו גם כן איזשהו, הייתה נפילה. זאת אומרת שהמצב שנהיה פה בהתכנסות כזאת לא היה מצב טוב, עדיין בלי להבין את התמונה המלאה כמובן, אבל בעצם אז זה היה לטפל באורחים, להחליט מה עושים עם הקהילה, וכרגע המשפחה בבית. לכבות שריפות. כן, לפתור את הדברים כמה שיותר מהר. ותוך כדי בעצם אחד העובדים שלי, מתחיל להראות לי בפלאפון שלו מה קורה. זה יחסית בשעות הבוקר. ובאמת תמונות זוועה, נגיד את זה ככה, שבאופן יחסית מהיר, מבחינתי לפחות, הבנתי שזה לא רק איזה מתקפת טילים, ולא איזה חוליית מחבלים אחת. זה משהו הרבה יותר גדול, כמובן שלא הבנתי את הממדים המלאים, אבל הבנתי כבר שמדובר בטח עשרות הרוגים לפחות, אני כבר חשבתי על מאות, ובטח עשרות חטופים לפחות, כי כבר ראיתי סרטונים לא טובים, נגיד את זה ככה, של גופות בתוך עזה, של חיילים ואחרים. אז ההבנה שיש משהו גדול שקורה, זה כבר התחלתי להבין שזה משהו גדול. ותוך כדי המצב הזה, עוד הפעם, אני מבחינתי פה, זה בעבודה, בבית, במושב, בעצם בקבוצת הוואטסאפ של היחידה שלי, אז שלחו איזושהי הודעה, אם יש, התפקיד שלי, חלק מהתפקיד שלי ביחידה, הוא גם קשור לנהיגה, נהיגה מבצעית, ושאלו אם יש נהגים מבצעיים שיכולים להגיע מהר עכשיו לאיזשהו בסיס. לא התייחסתי לזה, זאת האמת, לא התייחסתי להודעה הזאת בהתחלה, זה עוד הפעם, זה לא אני, ההודעה הולכת, אבל יש אחרים בגיל, בכל הדבר הזה. ואחרי זה אפילו חזרתי הביתה באיזשהו שלב במהלך בין האזעקות, הייתי בבית עוד, ואז אנה דווקא שאלה אותי כאילו משהו, מה, יש הודעות, יש עדכונים, לא יודע, ואמרתי לה, כן, תראי, יש הודעה. אז היא אמרה לי, נו, אז למה אתה לא הולך? וואי. אז אמרתי, אוקיי, קיבלתי אור ירוק. לא רציתי להעלות את זה מצידי כמובן, אבל אם ממנה זה בא של למה אתה לא שמה, אז אמרתי, טוב, אז אני אלך לשם, בעצם נלך. ובעצם נסעתי, זאת אומרת, ארגנתי כמה דברים, עוד הפעם, לא היה לי מושג לכמה זמן אני הולך, אבל ארגנתי את הציוד המינימלי שלי, ויצאתי לאותו בסיס, שהיה המון כוחות שהגיעו, לא ידעתי למי אני חובר, איך אני חובר, זה הכל היה מין כזה ערפל ולא ברור, ובסופו של דבר, באותו ערב, נגיד ככה, מצאתי את עצמי מצטוות לאיזשהו כוח, שאני לא מכיר אותם, אני לא קשור אליהם, הם כן באוגדה שאני משרת בה, אבל אפילו מה הם עושים, לא היה לי מושג, לא השם שלהם, מה הם עושים, זה איזשהו כוח. ומאותו רגע אני עולה איתם, זאת אומרת, אני בעצם עכשיו בג'יפ, עם איזה 8 חבר'ה, שיצא הגורל, מה שנקרא, שהם רובם הם לשעבר, מה זה, הם בין אישים בשירות הסדיר שלהם, בני ישיבות, זאת אומרת דתיים, שעושים שירות יחסית קצר יותר, 1 ו4, הם לא עושים שירות מלא,
אבל הם עשו שירות בצנחנים, זאת אומרת, הם היו בצנחנים בסדיר, ועכשיו הם יושבים בג'יפ מאחוריי חבורה שלמה, שאחד הוא רב, הם עכשיו כבר בסביב גילי ה-30 כבר מגיעים, אבל אחד הוא רב, אחד הוא מורה בישיבה, אחד הוא ראש בית כנסת, ועוד 2-3 שהם נקרא לזה דתיים רגילים, ועוד 1.5, שאחד הוא, הייתי אולי מגדיר אותו אתאיסט, שהוא בעצם מפקד הכוח הזה, שאצלנו, וזה המצב. חבר'ה נהדרים, נגיד את זה כך, חבר'ה מאוד נחמדים, מיד מתארגנים על ציוד, מארגנים את הג'יפ, מארגנים המון דברים, זה המון תהליכים, וכל הזמן לא יודעים בדיוק מה קורה, אבל מחכים לטוב, מה עושים הלאה. מזה בעצם מתחילה כל הסיטואציה. בלילה הראשון בעצם ישנו שם עדיין בבסיס, ומאותו רגע ממחרת בעצם התחלנו לנוע במשימות שונות בעוטף, ביישובים שבעוטף, משימות חלקם תספוקיות, לוגיסטיות, כל מיני דברים שאנחנו נעים כדי לתת מענה על כל מיני דברים, ובעצם אתה כבר רואה את התפאורה, מה שנקרא, של כל הדרום. זאת אומרת, אתה נוסע, ואתה רואה לאורך הכבישים שם, בין היישובים האלה, אתה רואה המון רכבים, שפשוט שרופים, מפוזרים, על אמצע הכביש, אתה רואה רכבים צבאיים, של כוחות שהיו כנראה בדרכם, מה שנקרא, גם כן, מפוצצים, מחוררים, אתה רואה עגלות של תינוקות הפוכות ברחובות בכביש, אתה רואה איזה קטנוע שוכב וכסדה מחוררת לידו, זאת אומרת, הרבה דברים שאתה כאילו מבין את גודל האירוע במרחבים של קילומטרים, זאת אומרת, אנחנו נוסעים שם קילומטרים, זה לא שני רחובות, אתה נוסע גם בתוך ערים, גם בין היישובים, ממש. ובעצם ישנים שם, בשלושה ימים האלה, ישנים שם במקומות, גם ביישובים, שהיו בעוטף ממש, חלקם, וגם בבסיסים, שבעצם כבר חוו לחימה יום לפני זה, עם חיילים הרוגים, חיילות הרוגות, כל מיני דברים, מחבלים שחדרו, נמצאים שם, בעצם חצי המתנה כל הזמן למשהו, וזהו, ואחרי בעצם 3 ימים רק, שאנחנו שם בין הכוחות, שבזמן הזה אנחנו כל פעם יש התראות על חדירת מחבלים עכשיו, יש עכשיו מחבלים שנמצאים, אתה נמצא באיזה יישוב שם, שהוא ריק כמובן מתושבים, נמצא באיזה בית, או עכשיו יש מחבל, יש התראה שמחבל נכנס ליישוב, כולם נערכים שם ברחוב, בין המכוניות, בין הדברים כאילו שאם יש, בסוף אחרי איזה 1.5 שעה טוב, לא מזהים, לא יודעים, עוד הפעם חוזרים, מין כזה on and off, כל הזמן במצב הזה, אלא בעצם כמעט 3 ימים רצופים המשיכו להיות תקריות עם מחבלים שכל פעם הופיעו מאיפשהו, ואנחנו היינו אמורים להיכנס לכפר עזה, יחד עם כוח שאמור, כוח חצי נקרא לזה זקה צבאי, שאמור בעצם להתחיל לחפש שם את הגופות, אז היינו אמורים להיכנס לפניהם, ואז ביום השני כבר היינו אמורים להיכנס, ואז אמרו לנו, עכשיו התחילה שם עוד הפעם לחימה, זאת אומרת, עוד פעם יש שם מחבלים. אז תחכו, חיכינו באיזה יישוב ליד, ולמחרת נכנסנו. זהו, אז אנחנו בעצם נכנסים אחרי כל הדבר הזה, עכשיו אנחנו נכנסים לתוך יישוב, שהוא שדה קרב, היה שם באמת 1.5 ימים לחימה. הדיווחים שאנחנו קיבלנו כל הזמן זה שיש שם כנראה מנהרות, כי כל הזמן יוצאים עוד מחבלים, ובעצם לא היו שם מנהרות בסוף, אבל כל הזמן יצאו עוד ועוד מחבלים, וכל פעם חשבו שגמרו את זה, ועוד הפעם פתאום ירי ותקריות וזה. זהו, אנחנו נכנסים ואומרים לנו, אוקיי, עכשיו אתם בעצם המטרה שלכם, אמרו לנו את זה לפני שנכנסנו לכפר עזה, המטרה שלכם זה להיכנס, לסרוק בתים, לוודא שאין מחבלים עוד, כי בעצם כאילו הייתה את הלחימה, ולחפש שם את ההרוגים, לראות אם יש שם מישהו בתוך הבתים ובתוך כל הדברים האלה, ולחפש את המתים כדי שהכוחות אחרים יוכלו להיכנס אחריכם. או מישהו שבחיים, כן? או מישהו שבחיים, כן. בעצם כאילו, כן. למרות שאת זה לא הדגישו לנו, דרך אגב, זה בהנחיית המשימה... הם כבר לא האמינו שימצאו שם משהו. כן, בהנחיית המשימה זה הייתה כאילו, אוקיי, עכשיו נגמרה הלחימה, לכו תסרקו את כל הבתים כדי שהכוחות אחרים יוכלו להיכנס. זה בעצם פחות או יותר הייתה הגדרה. וכבר מכל הסיפורים, כי אנחנו מדברים כבר על 1.5 ימים, 3, שכבר המידע מתחיל לזרום, והתמונות, וההבנה של מה הלך פה,
והידיעה שיש באמת מאות לפחות של אנשים שנטבחו בכל מקום, אז אתה רואה את הפנים של אנשים, של החיילים, שכאילו מקבלים משימה כזאת. כבר זה סוג של אוקיי, מה אנחנו הולכים לראות, במה אנחנו הולכים להתקל. פחד מהלא נודע. ממש, ממש, ממש פחד מהלא נודע, וזה באמת, זה מצב שגם אנשים שלא משנה באיזה לחימה הם היו, אף אחד לא היה בכזאת סיטואציה. בסוף אתה בשדה קרב, יש חיילים, יש דברים, אבל לא אזרחים ומשפחות וילדים, וכאילו שאתה עכשיו הולך לתוך הדבר הזה כמו איזה סרט, אני לא יודע מה, על ויקינגים שטובחים כפר, אני לא יודע מה, לפני 1,000 שנים. אז במקום הזה, כשאני מבחינתי, ברמה האישית, מודל אלוהים באמת, לא היה לי תחושה רעה, כאילו לקראת המשימה, לא היה לי משהו של איזשהו כובד, או לא הרגשתי שיש משהו שחוסם אותי לדבר הזה, ודווקא כבר כן הרגשתי פעם ראשונה, שיש לי כן מקום מבחינתי במקום שאני נמצא בו בחיים שלי, מבחינת, נקרא לזה אופי ושלווה וניסיון וגיל, שזה כן מקום שאני יכול לתרום בו. זה בעצם בתחושה האישית שלי בתוך הסיטואציה, בזמן שיש פה חבר'ה שהם יותר צעירים ממני, כמעט ב-20 שנה, אם אנחנו מדברים על גילי 27, 8, אז בכל זאת הבדל יחסית גדול, וגם מעצם זה שאני אומר, לצערי, לאורך, בעבודות קודמות שלי, אחרי השירות הצבאי, אז יצא לי לראות יחסית הרבה אנשים מתים, אזרחים, גם מפיגועים וכל מיני דברים אחרים, שהייתי במסגרת העבודה צריך להיות שם, אז אתה רואה מחזות לא נעימים. אז זהו, אז הגענו לשם, נכנסנו לתוך כפר עזה, המון כוחות צבאיים שפרוסים שם, חילקו אותנו לסטריפים, אמרו לנו, טוב, אתם בעצם הג'יפ שלכם, היינו כמה ג'יפים, אז כל אחד קיבל שורת בתים אחרת, כבר בחוץ, לפני שאתה נכנס, ואתה עוד הפעם, בחוץ המון רכבים צבאיים שמפורקים לגמרי, שאתה רואה כמה הם חטפו כשהם הגיעו לשם, כל אותם כוחות ראשונים, כן, אם זה הימ"מ או מטכ"ל, או כל מיני כוחות מיוחדים שקפצו. שלא היה להם מושג מה לא הבינו סדר למה הם הגודל. באים. אז אתה רואה את כל הדבר הזה, ועכשיו אתה נכנס פנימה, והריח, עוד לפני שאתה נכנס כבר יש ריח, אנחנו מדברים אחרי 3 ימים, יש אנשים מתים שפזורים, מרמת מחבלים, כמובן, לרמת אזרחים וכוחות שלנו, של לא צבאיים, את כל הכוחות הצבאיים כבר פינו, זאת אומרת, תוך כדי לחימה, אז הכוחות עצמם מפנים את האנשים שלהם, אבל מי שלא פונה, אז שמה. זהו, נכנסים, כמובן שאתה מנסה לחשוב איך הריח זה הדבר הבולט הראשון, ריח נורא, אז שמנו מסכות לבנות פשוט, ודחפנו היה זקה, נתנו לנו שיטה של לקחת את העץ הזה שאתה תולה באוטו, ואתה שובר את העץ הזה ומכניס לתוך המסכה, וזה קצת טיפה, איך אומרים, מונע מהריח להיכנס, עדיין אתה מריח, אבל קצת מפחית את זה. ונכנסנו ללב היישוב, ואתה כבר רואה את הגופות מפוזרות במרחבים הציבוריים של היישוב, וזה כעבור 3 ימים. וזה כעבור 3 ימים, כן. ועכשיו אנחנו אומרים לנו, טוב, תיכנסו ותסרקו, ואנחנו כוח שהוא לא כוח אורגני, וגם הכוח הזה, ברובו, אני אומר, זה צנחנים, ועוד קצת משם שהם לא צנחנים, הם לוחמים אחרים, ובסוף להיכנס ולסרוק בית, שאולי יש בו מחבלים, צריכה להיות איזו שיטה, איזו יכולת, איזו ידע של סריקה עכשיו, אבל אין כלום, כאילו, טוב, תיכנסו ותסרקו, גם לא היו לנו אמצעים כמו שצריך, זאת אומרת, אתה נכנס לבתים שחצי שרופים ואין להם חשמל, וכל זה, זה יכול להיות חדרים מאוד חשוכים, אנחנו בלי פנסים, אנחנו בלי ציינים, אנחנו פשוט עם נשקים, מחסנית, נשק, ואודרוב, מה שנקרא. וזהו, והמקום הראשון שנתנו לנו להיכנס, אמרו לנו, היה שם מתחם של גן ילדים, שתיכנסו לשם. לא תכננו בדיוק מה אנחנו עושים, זה היה יותר אוקיי, אנחנו מקבלים את הסטריפ הזה ונכנסים, ואנחנו באים להיכנס, בעצם יש את מי שמפקד על הכוח, שהוא עומד בגרם מדרגות, אנחנו אומרים להיכנס במדרגות, והוא, עוד הפעם, באותה שנייה לא בדיוק הבנתי, אני לא חושב שמישהו הבין, אבל כאילו זה קצת מתעכב את הכניסה שלו, כאילו אנחנו עומדים שם באים, ואני באופן אוטומטי פשוט עברתי ונכנסתי, המשכתי, והתחלנו לפתוח את הדלתות ולעשות את כל הדבר הזה.
אני הרגשתי עוד הפעם, בכל הסיטואציה, אני מדבר מלכתחילה, שאני שמח שאני שמה, נגיד את זה ככה, זאת אומרת, אני מרגיש כן שזה נכון, שאני מודה לאלוהים שאני שמה, גם עוד הפעם ברמת הנפש, גם ברמת המקצועיות הלחימה, שאני חושב שיש לי בכל זאת ניסיון, ומהדברים שעשיתי בעבר קצת יותר, אז את היכולת של כן לעשות את זה בצורה קצת יותר מבצעית אולי, או לתת לפחות איזושהי עזרה בדבר הזה. ובעצם אני נכנס כשאני אומר לעצמי, אוקיי, אם יש פה דברים רעים לראות, אז עדיף שאני אראה את זה ראשון. זאת אומרת, דווקא למנוע ממי שלא רוצה, או מי שיותר קשה לו, שלא יצטרך להיחשף לדברים האלה. ומאותו רגע בעצם התחלנו לסרוק, נכנסנו לאותו גן ילדים, לא היה שם אף אחד, תודה לאל. זה היה גם, אתם זוכרים, זה יום שבת, אז אין אף אחד בגן ילדים ביום שבת, אבל החוסר ידיעה מה יש שם, או המחשבה מה הולך להיות במקום שיש בו הרבה ילדים, זה כמובן היה מאוד מאוד קשה נפשית לפני הכניסה הזאת לאנשים. ומה שהרבה רץ לי בראש בכל הסיטואציה זה, אוקיי, אנחנו בעצם, אתה נכנס ויכול להיות מחבל, כי לילה לפני זה נהרג שם חייל שמחבל התחבא בארון, בזמן שהם נכנסו, כאילו שנגמר הכל, הם נכנסו לאיזה בית, מחבל ירה והרג אותו, אז אוקיי, יכולים להיות מחבלים שמתחבאים פה בכל פינה, ובאותו זמן, לי בראש רץ, אם יש פה תינוק, או ילד שעדיין חי, לא מת, כאילו מת בסדר, מת זה מת, נגמר, אבל יש פה מבחינתי דחיפות בזמן לחפש אותם, אם איזה אמא עכשיו ירו בה, והתינוק שלה הספיקה לדחוף אותו למכונת כביסה לפני שירו בו, או למדיח, או לקופסת נעליים, אני לא יודע מה, אולי הוא עוד חי, אולי הוא שורד את 3 ימים האלה. אז אתה בסיטואציה קשה, כי אתה מצד אחד במתח מבצעי, שאתה יכול לחטוף צרור ממישהו שמתחבא, אז אתה צריך להיות דרוך, אתה לא יכול לראות, בדרך כלל בסריקה שיש רק מחבלים, אז אתה תיכנס בירי, אתה תפתח מקומות חשודים, אתה תירה לתוך איזה ארון, אם אתה חושב שמישהו מתחבא. אבל פה אתה לא יכול, כי יש לך אולי מישהו שמתחבא שהוא לא מחבל. אז סיטואציה לא נעימה, ובאותו זמן אתה עשוי ואמור להיחשף לאנשים מתים בתוך הדבר הזה. וזהו, ובעצם ככה עברנו את המבנים בסטריפ שלנו, מקום אחרי מקום אחרי מקום, אתה רואה את הזירת לחימה בתוך כל בית, באמת אתה רואה את הממדים שהיו נעולים, ואתה רואה אותם שרופים, ואתה רואה את הדם במקומות מסוימים, ואתה רואה מיטת תינוק עם דם, ואתה רואה איך אנשים ניסו לשים ארונות על דלתות, כדי שהמחבלים לא ייכנסו פנימה. אתה רואה את הדברים, ברוב המקומות הבתים היו ריקים, זאת האמת, כאילו אנשים כבר לא היו שם, אז גם תודה לאל על זה, לא היינו צריכים לראות עשרות מתים. אבל כן, היו גם מקומות שראינו אנשים שירו בהם ושוכבים שם מתים. ואמרת לפני הקלטה שיכולת לראות תמונות שלהם על הקיר. נכון. כשהם היו חיים, נכון. סביב המשפחה, מחכים. נכון. ולראות הוא... לגמרי. אתה נכנס בעצם למישהו לחיים שלו, שאתה נכנס לבית של מישהו, אתה נכנס למישהו לתוך החיים שלו, הפרטיים שלו, בשבת בבוקר, בשעה שהוא היה, לא יודע מה. בפיג'מה. כן, בפיג'מה, או קרא ספר, או כל מיני דברים. אתה בעצם נכנס לחיים של מישהו, לבית הפרטי שלו, שעכשיו אתה הופך לו את הבית בצורה, מה זאת אומרת הופך? כי אתה פותח כל דלת, ואתה פותח כל קופסה, ואתה פותח, מזיז כל וילון, ואתה מרים כל מגבת שיש מתחת משהו, לראות שמישהו לא חי שם עדיין. אז באמת לרמה של, זה לא כאילו שאתה נכנס, פותח, מסתכל בעין לראות שאין מישהו, ויוצא. וגם כן, עכשיו אתה צריך להיכנס לחדר, והחדר נעול. אז אתה שובר את הדלת. אתה לא, ואתה שובר אותה במטרה שלא יראו עליך, כי אולי יש שם מישהו, אבל אתה צריך להיכנס מבצעית. סיטואציה מאוד מוזרה, וכמו שאמרת, בכל הדבר הזה, אני, לא יודע כל אחד, אבל אני מסתכל על הקירות גם. אתה רואה את החיים של האנשים, עכשיו אתה סרקת איזשהו סלון, אתה רואה את התמונות, ואתה רואה את המשחקים של הילד מסודרים, ואתה רואה דברים, ואתה רואה מישהו מת. כאילו, ואתה אומר, וואו, הנה הפרצופים שמחייכים פה על הקיר, זה אנשים שעכשיו פה מתים. שזה כאילו, אתה אומר, וואי, איזה עולם, איזה מציאות נוראית ועצובה, ואיך אנשים עכשיו החיים שלהם נגמרו, או השתנו מקצה לקצה בעצם. מציאות לא מוכרת לחיילי צה"ל ברוב המבצעים שעושים. נכון, זה לא משהו שאתה... בתים שלנו, לראות... נכון.
ממש. אתה לא מכינים אותך בצבא או בשום גוף לדבר הזה, לסיטואציה כזאת. אז זהו, זה בעצם, סיימנו את הסריקות שלנו, מכפר עזה הוציאו בערך 70 גופות, באותו יום, כאילו, כל הכוחות שהיינו שם, ממש מסעיות, הבאנו, אנחנו לא היינו צריכים להרים אף אחד, זאת אומרת, אנחנו, כמובן, אסור לנו לצלם שום דבר, יש יחידות שזה התפקיד שלהם, אנחנו רק יצאנו ואמרנו, פה יש 2, פה יש 1, פה יש 3, כאילו, ואז אחרי זה, והיו גם בתים עם רימונים שלא התפוצצו בלי נצרה, פתאום אתה קולט בין הרגליים שלך, שאתה סורק, כי הכל זה יהיה חורבות, חלק מהם נשרפו והתפרקו הבתים, ואתה פתאום קולט רימון שהוא בלי נצרה, והוא לידך בין הרגליים שלך ועוד חייל, ואתה, אוקיי, בזהירות שלא בטעות מישהו מאיתנו ייתן לו מכה, ואנחנו נעלה השמיימה. אז אתה יוצא, אז אתה אומר, יש שם כוח של הנדסה, אתה אומר לו, אוקיי, פה יש רימון, פה יש RPG, פה יש זה, ובמקביל אתה אומר לכוח השני שאמור לטפל בנפגעים, פה יש את ההרוגים, והם מטפלים בזה אחרי זה, אתה גומר את הסריקה שלך. זהו, זה בעצם הייתה החוויה שלנו ביום הראשון, כאילו ביום הראשון שלנו בכפר עזה, וזה כבר ביום השלישי בערך. אני רוצה שתעצור רגע על הנקודה שעכשיו דילגת? איך אומרים? דילגת. זה שאתה נכנס פנימה, שהייתה שם איזשהו כמה שניות של מה שלא מובן מי פה מפקד ומה עושים, ומתוך הטבעיות נכנסת וסרקת, אז אולי טיפה תעצור על זה, כי שם אני רוצה לעצור את הסיפור ולדון מה זה אומר לנו גם חיים אז רגילים. אני אגיד שבהתחלה כשכבר ידענו שאנחנו אמורים ללכת לעשות את הסריקות, אני מדבר כבר אחרי 2-3, אני בראש שלי היה, אוקיי, יש לי ידע מסוים ויכולת מסוימת, ואני, מבחינתי אין לי שום בעיה להיות בראש. אבל אתה אומר, אוקיי, אבל זה לא הכוח שאני שייך אליו, ויש פה צורת עבודה לכוח הזה, אז מבחינתי, אוקיי, אמרתי, אני לא אדחוף את עצמי קדימה בטור, זה לא, אני כאילו, יהיה עם הכוח ואיפה שצריך להיכנס, אבל כשהיה את הדיליי הקטן הזה ממש, אז הרגיש לי טבעי פשוט להמשיך ולהיכנס ראשון ולהוביל, ומאותו רגע זה בעצם יצא שאני מוביל את כל הכוח כל הזמן, בכל היום הזה של הסריקות, שם אני בעצם מוביל אותם. וכשסיימנו את זה, היה את הבתים, והיה גם שם את כל החדר אוכל של הקיבוץ הזה, שהוא ענק, זה חדר אוכל מאוד גדול, יש לו המון, מחסנים מתחת, וחדרי קירור, והוא כאילו כמה קומות כזה, ועכשיו אתה נכנס לסרוק את זה שם גם כן, ואתה עובר וזה חשוך, ואתה פותח עוד הפעם מקררים עם בשר שאין חשמל 3 ימים, אז זה גם מסריח, וגם שם ראינו כל מיני דברים, ולא משנה, אבל כשסיימנו את זה, התיישבנו ככה, אנחנו כאילו 8 פחות או יותר של הקבוצה, התיישבנו כזה, וקצת לנוח עם עצמנו, ואז המפקד של הכוח, בעצם הוא אמר, שלא ציפיתי לשנייה ולא חשבתי על זה, אבל הוא אמר, אני רוצה כאילו להתנצל בפני כולם פה, שכאילו אני לא נכנסתי בהתחלה. זאת אומרת, אני כשזה קרה לא חשבתי שבראש שלו יש משהו שמונע ממנו, אלא פשוט זה היה כאילו יש איזו עצירה, אז אני מתקדם, אני לא מחכה בדבר הזה. אבל הוא אמר, הקושי שלי היה הילדים. כאילו להבין שאני נכנס למקום שיכול להיות הרבה ילדים שם מתים. ובעצם הדבר הזה גרם לו לאיזשהו מחסום פיזי של... כן, שכאילו לא המחבלים, לא הפחד מההתקלות, אלא הקושי של המראות. כן. ובעצם מאותו רגע, זאת אומרת, זה כאילו היה איזשהו דיליי כזה שלא זה הרגיש נצח, אני בטוחה. אני מעריך. שלא זה הרגיש שהוא 2 שעתיים שם קפוא, ולך זה היה כמה שניות דיליי, שבאופן טבעי אתה לוקח פיקוד, כן. בלי שום שאפתנות או בלי שום שלטניות. נכון. ולרצון באופן טבעי, שנדבר עליו, האם זה טבעי או לא. כן, okay. כן, נכון, הוא מבחינתו אני מעריך, כי אני לא, עוד פעם, אני לא חוויתי את זה בצורה שהוא תיאר את זה. לא חשבתי שזה מה שעבר לו בראש, לא כלום, פשוט ראיתי שיש קצת דיליי, אולי משהו שהוא לא ברור לו איך לעשות, לא יודע מה, אבל כאילו, אני טבעית נכנסתי למקום הזה. אבל אני חושב שזה היה מאוד מאוד כאילו,
יפה שהוא עושה דבר כזה, כאילו בכלל, הוא אומר כאילו לצוות שלו, אני מתנצל שלא עשיתי, כשהצעד הראשון הזה בעצם לא עשיתי אותו, ומתוך מה שפשוט עמד להיות שם, וזה כאילו היה לי קשה לקראת מה שאנחנו הולכים. ואני אומר, וכאילו, מאותו יום שסיימנו את כל הדבר הזה, הוא תפקד מצוין. כל הזמן הוא פיקד, הוא תפקד, לא היה כאילו יותר שום מצב שמשהו לא מתפקד כמו שצריך. אבל זה כן היה איזשהו משהו באותו רגע שגרם לו לדילי הזה. שזה הנושא, מקום של הגיל, ניסיון, וניגע גם בביטחון באלוהים, שזה היה יכול להיות באופן מטאפורי, צורי לפני 20 שנה, בתפקיד שלו בחייל בגיל 27, שהיה יכול גם לעצור ולקפוא, ואז פתאום דילוג שלנו בציר הזמן לצורי בן 46, שידע מה לעשות, ופה האלמנט של ניסיון והגיל כל כך רואים, אבל אין דילוגים, אתה חיית 20 שנה הזה בשביל להיות שם במקום הנכון. אני באמת, זה נכון, זאת אומרת, אני לא אותו צורי של הקרבי לפני 20 שנה. זה כאילו דברים השתנו אולי הייתי מקצועי לפני 20 שנה, והייתי עם יכולות מסוימות, אבל שבכל הסיטואציה הזאת בעצם הפעם, כאילו באמת הגיל, הניסיון, השלווה והאמונה. עוד הפעם, האמונה הייתה לי גם בצבא, לא שהייתה חסרה לי אמונה בצבא, זאת האמת. בסדיר אני מתכוון. אבל כן אני מרגיש שלם. אני אומר שלם, זה יישמע רע להגיד את זה, אבל גם למות. אוקיי? זאת אומרת, אני כן מרגיש מוגן, אני אגיד את זה כך, לא היה לי פחד, זה לא שאתה לא נזהר, אבל זה לא לא התנהלתי בתוך פחד ולחץ שיקרה לי משהו, אבל זה גם לא ממקום שברור לי שלא יקרה לי כלום, כי יכול להיות שיקרה לי משהו. אני באמת מאמין שאלוהים שומר, ואלוהים יכול למנוע כל דבר, אבל אנחנו יודעים, המציאות היא שגם מאמינים נפגעים, וגם מאמינים מתים. זאת המציאות. ובגלל זה אם אלוהים מחליט, שכן אני מאפשר לזה לקרות, אז הוא מאפשר שזה, אבל זה בידיים שלו. זה בדיוק העניין. זה לא, אני עושה את המיטב שלי, בצד שלי, ואלוהים פשוט קובע ומחליט את הדברים. אני חושבת שגם פן האבאי, הצורי, אבא לשבע, בדרך שמיני, לקח פה את העניין והמקום, קצת לשמור את האלה שיכול להיות, עוד לא ראו את המראות שאתה ראית, וזה היה, אני מאמינה שזה בשביל שנייה, ההחלטות כאלה, זה לא טוב, הם אמרו, אני אראה זה, אם צריך לראות משהו, אני מכיר את עצמי מספיק טוב, אז אני רוצה לקחת את זה, זה גם פן האבאי לחבר'ה, לשמור אותם מחוויות שיכול להיות לסריטו אותם. נכון, לגמרי. אני הרגשתי מוכן למראות לעומת מישהו שאולי לא. זה הכל, באמת, בדיוק ככה, והיו כאלה שלא רצו לראות, זאת אומרת, ברגע שסרקנו מבנה, ויש חדר שיש שם מתים, והם לא היו צריכים, כי אני ראשון עם עוד אחד או שניים שלידי שסורקים את החדר הזה, אין סיבה שעוד 5 ייכנסו. אז היו כאלה שלא רצו לראות, פשוט אין להם שום סיבה וזה בסדר, וזה בדיוק אחת הסיבות שאני הרגשתי שכן זה נכון שאני אהיה מקדימה, בגלל המראות גם, ושאנשים פחות יצטרכו לקחת איתם את מה שיקחו איתם, כל אחד לוקח משהו אחר איתו בסוף מהדבר הזה. אז באמת זה היה הרבה דברים ביחד, שהתנקז, אבל באמת הרגשתי עוד הפעם, זה מה שאני אומר, הרגשתי שהמקום הזה, הזמן הזה, המקום כמאמין, גם כמאמין וגם בגיל, והניסיון, וכל הדברים, החבילה הזאת, וואלה, יש לך עכשיו חבילה שלא הייתה לך פעם, ולא בצורה הזאת, וזה המקום להביא את זה לביטוי. היום אני לא יותר מהיר, אני לא יותר חזק, אני לא יותר צעיר. אבל יש דברים אחרים שפה בסיטואציה הזאת, הם כן היו טובים יותר לסיטואציה. וזה, הרגשתי באמת שזה ברכה, נגיד את זה ככה, והרגשתי גם שזה עדות, נגיד את האמת. הרגשתי שזה עדות לי לעצמי, דבר ראשון, לפני כל דבר אחר, כי בסוף אנחנו כולנו מאמינים
באלוהים, ומכירים את דבר אלוהים, ויודעים שיש הבטחות על זה שאלוהים שומר ומגן, וייתן לנו את הדבר הנכון בזמן הנכון, ולראות שבאמת אלוהים שם איתי. זה לא היכולות שלי, עוד הפעם, זה אלוהים איתי ברגעים האלה, וזה שאני לא בלחץ, זה כי אלוהים נותן לי לא להיות בלחץ, וזה שאני לא בפחד, זה כי אלוהים נותן, זה לא כי אני גיבור. יש לי הרבה מה להפסיד אם אני נפצע או מת, נגיד את זה ככה, או פחות אם אני מת, זה כבר לא אני מפסיד. למשפחה שלך יש הרבה מה להפסיד. כן, יש הרבה מה להפסיד. אז זה לא מתוך זה, אבל זה באמת כאילו, אלוהים פועל ואני מרגיש, והוא נמצא איתי, והוא מגן עליי, והוא מוביל אותי, והדברים התנהלו בצורה שהתנהלו גם, באמת בצורה שאני אומר, בסופו של דבר, לחלוטין נתנה לא כבוד, כי אני לא באתי לשם, חלק מכל הסיטואציה שבאמת היינו שם ימים, זה בסוף מי אני ומה אני מאמין. זאת אומרת, היה לנו אין סוף שיחות עם החבר'ה האלה שם, שהיו שיחות מצוינות. עוד הפעם, תמיד הם הקפידו להגיד, אנחנו לא מאמינים ולא מסכימים מה שאתה אומר, אבל בוא נדבר, כאילו בוא נשמע מה. זהו, אז כן, אני חושב שזו הסיטואציה שמאוד חיברה הרבה מאוד דברים ביחד. אני גם אהבתי לשמוע את הביטחון שהיה בזה, שאיך שהכל התקדם. זה שזה לא סיטואציה שאתה דחפת את עצמך אליה, אלא אתה ידעת שאתה שם, כי אלוהים שם אותך שם. עם איך שזה התפתח. גם שנהנית לקריאה הזאת, והיית שם, וראית שהוא יוצא לרגע, אתה מתקדם, ואני חושב שזה גם משהו שהוא מכין אותך מראש, למראות האלה שאתה הולך לראות, שאתה יודע שאם אתה תראה משהו, אלוהים איתך, הוא מכין אותך לזה, הוא יהיה איתך אחרי זה, והוא שם אותך שם, זה לא משהו שאתה עושה לבד. הביטחון בנוכחות של אלוהים איתנו. נכון. אני גם, צוריאל, מתרשם מהבגרות בזמן ההמתנה, כמו שאת אמרת, אור ירוק. כאילו, בראש שלך, אני מניח, אתה עשית סדר עדיפויות, משפחה, אבל כשאתה שמעת את זה מאנה, אז אתה אומר, וואו, זה מה שאני מחכה, זה מאדון אני הולך. אז זה בגרות, זה לא... נכון. כי אם הייתי קופצים ורצים מהבית. אם הייתי הולך לבד, הייתי מרגיש, רגע, אולי אני דחפתי את עצמי לגמרי, ונטשתי פה מישהו שלא רוצה שאני אלך. עוד הפעם, לא היה לה מושג לדעתי, והיא אמרה, כשהיא אמרה את המשפט הזה, למה אתה לא הולך? היא גם לא ידעה שזה ל100 ימים, האמת. כן, אף אחד לא ידע. אבל זה צד האמונה, וציות למה שיש בפנים, לנסיבות האלה, ואני חושבת שזה בדיוק מה שרציתי שנדון בעקבות החוויה הזו, על מה זה מנהיג הרוחני, לעומת מנהיג טבעי, או לעומת מישהו שנתנו לו תפקיד בצבא ואמרו, אתה מפקד. מה ההבדל? ואני חושבת שההבדל הוא בדיוק שמנהיג הרוחני, לפחות הדמויות שיש לי בראש, זה משה בגיל אחרי המדבר, דוד, נביאים של התנ"ך. זה מישהו שלא דחף את עצמו לתפקידים האלה, הוא לא היה מנהיג שאפתן, שאמר, אוקיי, אני רוצה להיות שם, אני אעשה ככה וככה, בסוף יראו אותי, יחזקו ויתנו לי. לא, הם מצאו את עצמם בנסיבות חיים, שמישהו בפנים, הרוח הקודש קרא להם למשימה, והם היו נאלצים לענות לקריאה הזו ולהיות שם נאמנים בלי שהם עשו את הפרומושן שלהם. זה מה שמאפיין אותם, אני חושבת, את המנהיגים הרוחניים אמיתיים, שאלוהים ראה אותם תוך כדי התפתחות של האופי. הוא עבד, הוא בחר, הוא טיפח, אני מתכוונת אלוהים, טיפח, נתן הכשרה, ראה את המוטיבציה של הבן אדם, ואחרי תקופות מאוד ארוכות שהם היו אף אחד לא הכיר אותם, אלוהים אמר, עכשיו אתה נקראת למצב או תקרית מסוים, והם נענו לקריאה הזו, ואנשים הלכו אחריהם, וזה בהשוואה למישהו שדוחף את עצמו לתפקידים האלה, שגם לא אולי אלוהים נתן באופן טבעי את המיומנויות או
אופי מסוים, להיות מנהיג, שילכו אחריו. אם הוא דחף את עצמו בגיל צעיר מדי, לא בשל מדי, אולי הוא ישיג את הפיים וההשפעה והדברים שהוא מסוגל, אבל אם זה בא בגיל לא נכון, במוטיבציה ובנקודה לא נכונה, זה יתפוצץ, זה יקוץ אותו כמו נחש באיזשהו נקודה. ואז לראות את הדמויות שאנחנו כל כך מכירים מתנ"ך, אני כל כך מודה לאלוהים, איך הוא נותן לנו את האפשרות להסתכל לחיים שלהם בהתפתחות בציר הזמן. אברהם, כשזה אלוהים רק ניגש אליו, ואברהם, לפני שהוא הלך למות, זה אותו בן אדם בהתפתחות האופי שלו. יעקב, שציית לפקודות של אמא שלו, כמו נער מציית וטוב. יעקב שנאבק עם אלוהים, ויעקב בסוף חייו, זה נראה כאילו זה לא אותו בן אדם, אבל זה אותו בן אדם שעבר מעונה לעונה, חווה משהו והגיע לאן שהוא הגיע. דוד, כאילו, משה בהתחלה, עם לב נכון, עם עצימות נכונה, עם רצון, הוא עושה משהו לא נכון, נכון לגיל שלו. לגיל שלו זה מה שהיה טבעי לעשות, ואז יש תקופה של 40 שנה, ואז אלוהים קורא אותו, והוא דרך אגב, כמו שאתה במלון ובזה, לא מגיב להודעה, לא טוב, מישהו ייקח, גם משה כזה, אלוהים, עוד התווכח איתו, לא אני ולא זה. אני מתגמגם, לא אני בכלל. כן, לא אני, ואז אני אומרת, למה אתה לא הולך? ואתה אומר, אוקיי, זה כבר קריאה שנייה, לזה אני... אז זה יפה להסתכל על החיים ככה, ובכל עונה, לדעת את האיזון בין פסיביות, כי אתה לא יכול להיות פסיבי ולחכות, ולא לעשות כלום ושום צד, עד שאלוהים יקרא לך, אבל אתה לא מאומן, כי היית נורא פסיבי, ובין להיות נאמן כמו שחקן כדורגל, שהוא כל כך רוצה לשחק, ויש לו את הכל, והוא יכול, והוא יושב בספסל, הוא לא בהרכב הפותח, כמה שנים או חצי שנה, זה הורג אותו, אבל אני יכול, יש לי כישרון, ניסיתי, למה אני יושב וממתין? אז האיזון הזה בין חוסר פסיביות, בנאמנות להתאמן, ולעשות בחירות נכונות שאף אחד לא רואה אותך, או לא בהכרח אתה בהרכב הפותח, יביא אותך כנראה בלי הבטחות, כי יכול להיות שלא, לא כולם משה ולא כולם דוד ולא כולם, אני דווקא כלב אוהבת יותר מיהושע, כלב שיודע להיות גם מספר שני, שכולנו זוכרים יהושע, וקצת לא כולם זוכרים את הכלב, אז לא מובטח שאם תהיה נאמן, כי המוטיבציה שלך, הוא יראה מה מוניע אותך לעשות. אם עדיין להיות במקום הראשון, יכול להיות שלא תהיה שם, אפילו אם היית נאמן, אבל בעיניו תישאר נאמן, אלא אם הוא ייתן לך משהו בתפקיד או לא. זה האופי וזה אחריות של אלוהים להכין את המנהיגים, ולמנהיגים להיות מוכנים לענות לקריאה הזו, אפילו בלי להבין שהם לוקחים אחריות, בלי להבין שהמפקד הצעיר יותר גמגם ועצר ולהיכנס וגם לא לעשות מזה עניין, כי אפילו לא שמת לב. אז זה מה שאני רואה בסיפור של התפתחות האופי וההבדל בין מנהיג שנקרא לזה למנהיג שהוא שאפתן ודחף את עצמו שם. אבל גם בלחימה הזאת מהסוג הזה, זה רב גילאי, יש גם מילואימניקים מתנדבים שפשוט יוצאים עם קריאה ראשונה, ויש כאלה שאין להם ברירה, הם פשוט שם כי הם... זה אני חושב שזה חכם, אלה שלא רצו סתם לחשוף את עצמם לדברים, כמו שדיברת על זה באחד הפרקים הקודמים, של צריך להגן על עצמך גם, אם אתה לא יודע איך, אתה אף פעם לא יודע איך תגיב למשהו,
אז עדיף לשמור על עצמך, אז... זהו, אז מה אפשר כן לומר דווקא לצעירים, מתוך הניסיון של הגיל? אם יש לך איזשהו טיפ, אפילו לתת לחבר'ה הצעירים, שהם סדירניקים או מילואימניקים, שאין להם ברירה. הם מבצעים את הפקודות שלהם. אז דבר ראשון הייתי אומר לבצע את הפקודות. זאת אומרת, אני לפני 20 שנה, אני לא יודע אם הייתי אוטומטית עובר את איזשהו מפקד שלא הגיב בדיוק נכון. לא יודע. עכשיו זה היה סיטואציה לעשות את זה, וכאילו שנבנה נכון. אבל אני חושב שזה לא, כאילו, בסוף כל אחד מאיתנו במקום שהוא נמצא, מצד אחד אני אגיד ככה, לא צריך לחפש איך לדחוף את עצמך, אני לא חושב שזה נכון, כאילו, טוב, איפה אני עכשיו יכול להוכיח את עצמי, זה לא המטרה, אלא כן, איפה אם יש משהו שאני יכול לעזור בו ולעשות בו, ויש משהו שאני יכול להתאים בו יותר, ועוד הפעם, זה יכול להיות אפילו משהו שהוא מאוד לא נשמע טוב, אני לא יודע, אומרים בחבר'ה, צריך עכשיו מישהו שישאר לשמור על משהו, וכולם יוצאים לעשות משהו, יכול להיות שזה הדבר שאתה אומר, אף אחד לא רוצה, ואני אשאר פה ואני אעשה את הדבר הזה, ודווקא הדבר הזה פתאום, או שלא, אבל יכול להתפתח למקום שוואו, פה אלוהים משתמש בי. זאת אומרת, זה לא טוב, איפה אני יכול כאילו לזרוח, להיראות טוב, ושם אני מחפש את הפיק, אלא באמת, איפה אני פשוט יכול לעשות את מה שאני צריך לעשות, זה דבר אחד. ודבר שני, זה באמת, אני סדיר, אני צעיר, בסדר, תעשה מה שאתה צריך. תעשה מה שאתה צריך, אל תנסה בכוח לייצר הזדמנויות, ולנסות בכוח לייצר סיטואציות שאתה יכול פתאום לככב או שלא. זה לא המטרה. אני חושב שאלוהים באמת בחיים, והחיים הם ארוכים, זה עשרות שנים באמת, הסיטואציה שהייתה עכשיו, אני בגיל 46, עכשיו בגיל 46 זה נפל עליי. אם זה היה נופל עליי כשהייתי אולי בסדיר, והייתי נכנס לשם כחייל סדיר, עכשיו שנלחם, הייתי מתנהל, אני חושב, מאוד מאוד מבצעית, נטו מבצעית. הייתי כבר במלחמת לבנון השנייה, ב-2006, הייתי בכל מיני אירועים, נקרא לזה מבצעים וכאלה, שהתנהלתי אחרת. כאילו, מה זה התנהלתי אחרת? הייתי מבצעי, הייתי יעיל, עשיתי מה שאני צריך לעשות בצורה הכי טובה שאני יכול. לא הרגשתי שעכשיו המקום שלי שם, לא יודע מה, להוביל ולשנות ולהיות הדמות הזאת. וכמו שדובר פה, אני חושב שבאמת, אלוהים מוביל אותנו למקום שיש סיטואציה שעכשיו אתה מרגיש שזה נכון. זה לא חייב להיות לחימה, עוד פעם, אנחנו מדברים על מלחמה, כן. אני חושב שזה אפילו בבית, תחשבי על האימא שנשארת. אני מעריך שאנה, אשתי שנשארה, זה לא אותה אנה שנשארה כשאני ב-2006 נחתתי מחול, תוך שעתיים עליתי לגבול הצפון למלחמה, והיא נשארה עם תינוק בן שנתיים ועוד תינוקת בת חודשיים. זאת אומרת, היא גם לא באותו מקום. אז כל אחד מאיתנו במקום שהוא נמצא, אלוהים מוביל אותנו, ובגלל זה אני אומר, אני חושב שזה חשוב באמת לתת לאלוהים, להוביל במסע הזה, ופשוט לבטוח בו, אני חושב באמת לשחרר מה שנקרא, ולבטוח בו, כי אם נתאמץ לנסות לייצר את הסיטואציות, זה לדעתי זה לא ייראה טוב ולא יהיה טוב גם כן. זה ממש ככה. שיעור כל כך חשוב, שזה בדרך כלל קורה אחרי שאתה נכווה, או נשרף, ממשהו שדחפת את עצמך אליו. כן, כן. שזה מעניין, אני בסיפור צוריאל, כי אני חושבת ככה, מאוד במטאפורות. ציינת עוד דמות שהיום לא סיפרת, דמות שכן עבר איתכם 3 ימים בכפר עזה, ואז הרים ידיים, כי הוא אמר, אני לא מסוגל להמשיך. נכון. ואמרת שזכותו, ויכול להיות שהוא לגמרי צודק. מצד שני, יכול להיות שאם הוא היה ממשיך איתכם, הוא לא היה שרוט פוטנציאלי, אנחנו לא יודעים באיזה מצב הוא היום, אולי הוא בסדר גמור, אבל אולי הוא שרוט, הוא מרגיש כישלון ענק, ואמרת שאם הוא היה ממשיך, יכול להיות שהוא היה דווקא מתרפא. נכון. אז במחשבה שלי המטאפורית, אני אומרת, אולי זה אותו צוריאל, אני אשתמש בך, בגיל של אולי באיזשהו אורח החיים כישלוני, כישלון של ויתרתי, החלטתי שאני לא יכול, הרפאתי, לא הראיתי את העוצמה, וזה לא אתה, אבל אני אשתמש בך, אולי היו לך כאלה נקודות,
אני המפקד בן 28 שאולי עצרתי לרגע שלי, זה הרגיש נצח, אבל בסופו של דבר לא קרה שום דבר רע, הוא היה מפקד טוב, הוא פשוט נעצר, ואז צור בהתפתחותו ב-46, אז המסר שיכול לצאת לצעירים, שלא משנה, התגברתם, הייתם גיבורים, או נכשלתם לדעתכם בנקודה הזו הספציפית, או נעצרתם, החיים הם לא נקודה מאלף לבית, החיים הם התפתחותיים, אם אתם עושים משהו עם האופי, כמו שאתה אומר, מצד אחד לעשות משהו, להיות מבצעי, מציית, נאמן, כמו בחיים, גם בבית, גם בזה, לשאוף, אבל to hold it loosely, כי אם ולא תהיה בנקודת בוחן, ששם אתה תראה שכל מה שעשית עד אז, הנה זה באמת יצא יפה, אז אתה גם תהיה מסופק, אפילו אם לא תבחן בנסיבות, נראה לי שזה מסר מאוד מעודד שגברת על עצמך או נכשלת בעיניך. הקפאת או הלכת אולי בטמטום מסוים הלאה ללחימה שלא היית צריך ואיבדת אולי משהו או מישהו או זה, או עשית בנבונה, בחוכמה, הכל זה החיים, רק אל measure yourself, אל תבחן את עצמך, גם לא בנקודות של גבורה, וגם לא בנקודות של כישלון כלשהו. אם אתה מביא את זה מול האדון, וזה הדמויות שלנו בתנ"ך. תודה לאל, הוא לא הביא לנו גיבורים שאף פעם לא נכשלו, והכל עשו נכון, אותם אנשים שאמרתי, יעקב, דוד ויוסף, פחות, אבל גם גאווה לפני האחים כשהוא היה צעיר, הוא היה מתנהג אחרת, והוא התנהג אחרת במעמד. זאת אומרת, תודה לאל שהוא מראה לנו אנשים רגילים שחוו גם זה וגם גבורה, ולכן אנחנו יכולים להתחבר ולהתעודד. אם ולא מחר נמות, יש לנו עוד יום לעשות משהו אחר ולחוות עם האדון משהו אחר, ועוד פעם ליפול, ועוד פעם לקום, זה החיים של הליכה, אבל עם כיוון הנכון. אם זה סתם הליכה עם כיוון לא נכון, אז זה חבל, אבל אם אתה מתהלך מנפילה לנפילה, בכיוון לאחוז בו, כמו יעקב אחז ולא ריפה, אתה במקום הנכון. לא משנה אם אתה עושה טעויות, או אם אתה ממשיך בחוכמה, ואתה כבר כזה נכון. כולם באים רק להקשיב. שרגע אחד בחיים זה לא מה שמגדיר מי שאתה. נכון. זה התמונה הגדולה של מה שאלוהים עושה בתהליכים שלו בחיים שלך. זאת הזהות שלך. בדיוק לא ידוע, ויכול להיות ש... בוא נגיד את כל ההירואיות של אנשים, זה רק מה שאתה שומע, אבל אתה לא יודע כמה חוסר הירואיות היה בכל החיים לפני זה. אז אתה רואה, זה הגיבור שהיה שם, והיא הגיבורה שהייתה פה, וזה עשה ככה, כל אחד עם הסיפור ההירואי. אולי הם נכשלו 200 פעם לפני זה בדברים קטנים או גדולים, אי אפשר לדעת, פשוט הם עולים לאור כשזה כאילו חיובי. וזה ממש ככה, זה כאילו באמת, זה תמונה שלמה, זה לא נקודה אחת. והיה שם באמת בחור, שאחרי שהיינו בכפר עזה, הוא אמר, אני לא יכול, כאילו אני לא יכול להמשיך, זה היה קשה לו נפשית, ובעצם הוא יצא, פשוט יצא, הלך לקב"ן, יצא, ואני אומר, אני חושב בדיעבד, אי אפשר לדעת תוך כדי, אבל בדיעבד, אם הוא היה נשאר, אני חושב שזה היה לו הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב, כי הוא היה נשאר עם אותם אנשים שחוו את הסיטואציה יחד איתו, ולא הולך הביתה עם הטראומה והאירוע הנקודתי, ובעצם זהו, עכשיו זה, פה עצרו השעון שלו, והסיפור המלחמה, פה הוא עצר, בטראומה הזאת. ולנו עוד היה זמן אחרי זה שבועות, להיות ביחד ולדבר, וכאילו לחשוב על הדברים, וכאילו זה דברים שמחזירים אותך כן לאיזשהו מסלול. כמובן שאם אתה בפעילות מבצעית מיידית, אז זה בעיה אם מישהו לא מתפקד. אבל אם אתה קצת פחות מתפקד נפשית, אבל יש את הדרך הזאת כן לתת לסביבה שלך, להיות איתך וללוות אותך וזה, אז אני חושב שזה מאוד חשוב.
ומי ששומע או עובר את התקופה הזו, זה באמת חשוב לשקול ולעשות איזושהי סגירת מעגל, אם אפשרי. זה יכול לעזור לאותה תקיעות שיכול להיות שאתה מרגיש, וקיר ואי יכולת לצאת, אז אותה כיפה 3 פעמים התחיש את האדון, הוא היה יכול להגיד זהו, 3 פעמים תחש, לא פעם אחת, ואלוהים נתן לו חסד, 3 פעמים, הוא שאל אם אתה אוהב, ונתן לו משימות וזה, אז לאף אחד אין כישלון טוטלי, פטלי, שאי אפשר לעבור אותו עם האדון. אני חושב עוד הרכב אחד חשוב בכל הנושא שאנחנו מדברים פה, ואנחנו רואים את זה בכתבי קודש, זה נאמנות, עקביות. באנגלית מישהו כתב ספר, long-term obedience in the same direction. זה בעצם מה שמאפיין את שאול. אני נתקעתי בקטע ידועה וטריוויאלית, אם אפשר להגיד ככה, אבל אני רואה את זה שם, גם בחיים של שאול, ואחר כך איך הוא משאיר את זה גם לטימותאוס, הבן שלו באמונה. וזה מעניין ששאול משתמש בשתי אלגוריות כאלה במכתבים שלו. אחד זה חקלאות, ודבר שני זה ספורט, עולם של ספורט. גם שם צריך, אתה חייב להיות עקבי, אתה חייב להיות מכוון, להתמיד. לא תמיד יש פרי, או גם בקטע שאני רציתי, שאנחנו נקרא עוד מעט, אני אבקש מליל לקרוא, שהוא מתאר את עצמו, בעצם כל הקונטקסט שהוא שם עצמו, עוד פעם, אנחנו מדברים על הבגרות, והיום אני רוצה להיות בוגר, כזה אינסטנט, כאילו להתעורר ולהיות בוגר, שיהיה לי כל הכלים, שאני לא אעבור את הדרך מ-0 ל-100. כן, אבל לא, כאילו, ללכת על פני שטח המים, ולא להתרטב, סוג של. אבל לא, וקונטקסט של הראשונה לקורינתים, אני מתייחס כפרק ט', שאול שם, למען הבשורה, הוא שם הצד את הנוח שלו. הוא אומר לאלה כאילו, לאלה שמתחת תרה, אני הפכתי להיות כאילו שאני מתחת תרה. לאלה שחלשים, אני הפכתי להיות כחלש, כדי למצוא מישהו אחד לפחות. אז הוא שם, איזה בגרות? הוא שם את הנוח שלו, את הכוחות שלו, אם אפשר להגיד ככה, גם נפשיות, גם רוחניות, הצידה, כדי לעזור לחלש בעצם. והוא מתאר את הדמות בעצם של ההכנה, כנראה, זה יכול להיות, היו שם אלה, איסטמן גיימס, כאילו כאלה, הדבר השני, אחרי אולימפיק גיימס, שזה היה באזור שלו, באזור הקורינתוס כנראה, אם אנחנו יודעים, כאילו, הכנה להשתתף למשחקים האלה, אתה חייב להתאמן, נראה לי, ברצף 10 חודשים, רק כדי להשתתף. כדי ממש להשתתף, אתה חייב להוכיח שאתה התאמנת, אני רשמתי לעצמי, 30 יום כאילו ברצף, ואז רק אז אתה יכול להשתתף בזה. ואז הוא מתאר את כל המאבק שלו, כאילו, עם עצמו. הוא אומר, אני לא רץ כאילו שאין לי מטרה, אני לא שם מכות באוויר, הוא משתמש תיאור מאוד מאוד חזק, הוא אומר, אני שם כאילו פאנצ'ים שיהיה לי סימן מתוך העין, עד כדי כך שאני אשלוט בגוף שלי. זאת אומרת, זה הרבה ניסיון, הרבה מאבק. התמדה וויתור עצמי למשך כל החיים שלו. תכף אנחנו... בואו נקרא את הקטע הזה, ואז נראה מה הוא בעצם אומר גם לטימותאוס. אז אם אפשר לקרוא ראשונה
אלה קורינתים ט', פסוקים 24-27. כן. האם אינכם יודעים שהרצים באצטדיון אומנם רצים כולם, אבל אחד מקבל את הפרס? בדומה לכך, רוצו למען תשיגוהו. כל מתחרה נוהג להינזר בכל התחומים הללו כדי להשיג זר נובל, אבל אנחנו כדי להשיג זר שלא ייבול. לכן אני רץ לא כמי שמגשש באפלה, ואני נאבק לא כמי שמכה באוויר, אלא נוהג אני בקשיחות עם גופי ומשעבדו. שמא לאחר שעטיף לאחרים, אני עצמי אמצא פסול. תודה. ואז קצת כמה שנים קדימה, שאול לקראת הסיום של החייו שלו, הוא בכלא, והוא אפילו יודע שהוא לא יוצא מפה. זהו. מכתב האחרון הוא כותב לאהוב שלו, תימותאוס, הבן באמונה. והוא בעצם אומר, כל המכתב זה פשוט מצמרר. אבל דבר אחד, אני רואה את העקביות הזה, בסוף המכתב, בפרק ד', פסוקים, אם אפשר לקרוא לי, שנייה לתימותאוס ד', פסוקים 1-2, אז תקראי ואני אסיים. אני מעיד בך לפני אלוהים ולפני המשיח ישוע, העתיד לשפוט את החיים ואת המתים בהופעתו ובמלכותו. הכרז את הדבר, התמד בעיתו ושלא בעיתו, הוכח, גער, הפצר, וזאת בכל אורך רוח ועל ידי ההוראה. מצוין, אז הוא אומר לו, תתמיד בעיתו ולא בעיתו. זאת אומרת, היום זה בא לי, היום הולך לי, היום אני מרגיש שיש לי כוח. גם ככה, וגם כשאני על הפנים, על הקרשים ולא בא לי ואני לא רוצה, תהיה עקבי. רק אז יהיה לך יכולת. אז זה משהו שאול למד, הוא משאיר את זה לבן שלו באמונה, וזה מה שאנחנו נקראים. To be faithful, obedient in the same direction. לא לאבד את זה. אמן. והאיזון הזה, כן, תעשה מה שלך, בנאמנות וזה, ואל תדחוף את עצמך, כי גם אלוהים, זה עובד ביחד. אל תישאר פסיבי, תעבוד קשה, וגם כן תיתן לאלוהים, או לקדם אותך, או להשאיר אותך במשימה, ולתת לך סיפוק במה שאתה עושה. זה איזון שזה לא בכוחנו, וזה ביחד עם אלוהים, זה לא עושה את עצמך. היום זה מאוד מודרני. איך לעשות פרומושן לעצמי, איך להראות את הדברים טובים, איך להגיע. לא, זה התפקיד של אלוהים, אבל יש לך גם כן תפקיד, תעשה אותו בידיעה שאלוהים יודע מתי, אם לקחת את אם אנחנו חצים, יכול להיות שאתה מרגיש חץ חבוי כל הזמן, אף פעם אלוהים עוד לא ישתמש בה, אבל יבוא היום והוא ייקח אותך, אם נשארת נאמן וסביב מותן של אלוהים, והוא יכוון אותך בדיוק למשימה בנקודה שאולי לא צפית וכבר התעייבת לחכות, אבל וואו, איזה טיסה זה יהיה, שאני בידיים אלוהים מכוון לדבר הנכון, אני הכלי שאחר כך ישאלו אותו איך אתה עושה את זה, ואני אגיד, לא אני, מישהו כיוון אותי, מישהו חיזק אותי, הכין, ואני רק טס בהשראה, ואז החיילים, כמו שסיפרת לנו קודם, אמרו, לא יודעים אם זה הדרך, אבל אם אי פעם נעמוד בנקודה שנצטרך להחליט, אז ניקח את הדרך שלך. איזה עדות, כן. בדיוק, כי הוא פשוט, הוא, לא יודע, אנחנו מביכים אותך היום הרבה, אבל... יצאנו באמת כחברים ואחים לנשק, כן, אבל החילונים זה מצחיק, אתם יודעים, שומעים את כל השיחות ואת כל הדברים, ומדברים גם, ואז כזה, טוב, זה דבר ש... אם אנחנו צריכים לבחור משהו, אז... כן. מחיר גבוה להם כרגע לשלם, לא מוכנים, אבל עוד פעם, גם להם חיים איזה דרך. יכול להיות שבאיזושהי נקודה, כל מה שהם שמעו, הם יגידו, אוקיי,
כן. יש לנו הבנה מהי הדרך, שמענו, ורוצים לחוות את זה. נכון. אז החיים הם באמת מסע של הגיל, ואני חושבת עכשיו עלה לי הפסוק של דווקא עבור הצעירים יותר, של כחצים ביד גיבור, כן בני הנעורים. וכמו שיש חצים, אז אלוהים משתמש ושם אתם בידיים שלו. ואפשר לנוח לפחות בידיעה הזאת, שלא לבד. יש לו תוכנית. לגמרי. טוב, אז צוריאל, תודה רבה. תודה לכם. שהיית כאן איתנו. סשה ואיליאן, תודה. גם עבור שירות, לא רק על הפודקאסט כמו היום. רבים אחרים. זהו, העלילה עוד תודה מתפתחת. לכם, יואל וליל. תודה לכם, ומקווים שזה היה ברכה עבורכם, ושתהיה לכם שבת שלום. שבת שלום. מעל כל הקשיים, אני סמוך ובטוח, בזרועותיך אלוהים. אתה מרים אותי גבוה, לא משנה מה שהיה. הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ למטה. הניצחון כבר בידיך, אז אני רץ